אתם צריכים כל הזמן לברר לעצמו, לזכור. באנו לעולם הזה בשביל מה? בשביל לדעת את השם. בשביל להכיר את השם. רק בשביל זה באנו לעולם הזה. מכל האיסורים שיש בעולם הזה, רק בגלל חסרון הדעת. כי האדם בא לעולם הזה בשביל להאמין בשם. והעיקר להאמין בשם, במה שלא הולך לו, במה שקשה לו, גם כשעובר עליו איזה חושך. לפעמים אדם עובר עליו חושך, ואין לו שליטה על זה. אין, הוא מרגיש עצמות, הוא בוכה, במר לו, אין לו שליטה. הוא לא הזמין את זה. והוא לא מבין, והוא לא מבין את עצמו. למה יש לו חושך כזה? אבל כשאדם הוא רגיל כל ימי חייו, לדעת, לקבל כל מה שעובר עליו באמונה, זה מה שאתה רוצה בעולם, שאני אעבור את החושך הזה, תודה. לא להילחם, לא להילחם. רק להאמין, באת לעולם הזה, בשביל להאמין בשם. להאמין בשם זה להאמין שמה שהולך לך, כמו לא כמו שאתה רוצה, להאמין ככה השם רוצה, מקבל את זה. תודה לך השם. להאמין שזה לטובה. שאדם צריך להיות כל כך חזק באמונה, כל כך. שאין, שהכל מה שעובר עליו, הכל, הכל, הכל. הכל מכוון. בשביל שבן אדם יזכה לחזור בתשובה שלמה. אין מעלה יותר בעולם הזה מאשר אם אתה מחזיר מישהו בתשובה. אין, אין. זו המעלה הכי גדולה בעולם הזה. כמה שעם ישראל התעוררו, שזה יהיה הרצון שלהם, זה כאילו בגאולה האמיתי. כי מזמן, מזמן אפשר היה שיבוא משיעה. בכל הדורות היה הרבה פעמים הזדמנות שיבוא משיעה. ושם דרך רוצה כל כך שכל עם ישראל יזכו לעזור בתשובה. זה משהו... כל עד יבין טוב. מה שנשאר, או האמונה או גיהנום, זה כפשוטו. כל זמן שאין לך דעת, אתה חי בגיהנום בעולם הזה. כל זמן שלך דעת, שהכל, שהשם הוא טוב ביתי, והכל לטובה, ואין עוד מבדו. כל זמן שאין לך דעת, אתה בעולם הזה חי בגיהנום. אז לכן, כל שאיפתו של האדם, כל ימי חייו רק לזכות, לדעת ולדעת ולדעת. כל שאיפתו של כל בן אדם ולאדם. כל עד שיתעורר להבין שאנחנו רוצים בעולם הזה רק לחזור בתשובה שלמה. רק זה רוצים. רק זה מה שאנחנו רוצים. רק להתקרב, לחזור בתשובה שלמה, שזה הרצון של כל אחד צריך להיות.